ומאז הירי לא פסק, זאת אומרת, זה היה כל כמה זמן ירי החוצה, ומה שהיה הכי מובהק שזה מחבלים זה שזה היה ירי לכיוון הממד, ירי גם הכיוון של החלון של הממד, כל הזמן תנועה. ותום בעצם התמקם ליד הדלת של הממד, ליד הידית, והחזיק בידית, כי ידית לא ננעלת, רק נסגרת. אז כדי שלא יהיה מצב שמישהו ינסה לפתוח, וזה יהיה מאוחר מדי. זאת אומרת, כל פעם שהיה קצת יותר רעש, הוא ישר לחץ את הידית של הממד. כי אם הוא תוך כדי שמישהו מנסה, הוא כבר לא היה מצליח לעצור אותו, רק כל עוד זה ממש למעלה. אז בקיצור, הוא כל הזמן עמד או ישב ליד הדלת של הממד, עם יד על הידית. ככה לסירוגין ירי. 7:30 בבוקר שמענו שוב רעשים של רהיטים בבית. הבנו שוב שמישהו נכנס, שוב לא ידענו אם זה צבא או עוד מחבלים. ואז הבנו שמדברים אחד עם השני, לא שמענו מה, אבל אחד פונה אלינו ואומר, פתח את הדלת. באיזה שעה? 7:30 בבוקר. זאת אומרת, 25 שעות אחרי. אז תום שאל, מי זה? כי אמרנו, אולי זה כמו יחידת אגוז שלקח להם זמן להגיד שהם צהל, אולי גם הם יגידו, יזדהו. ואז אחד אומר לשני בעברית, הוא מחזיק את הידית של הדלת. אני מניחה שבגלל שהוא זיהה, כאילו שהכל נשמע ממש קרוב לדלת, אז כנראה יש... ואז הם ניסו לפתוח את הידית של הדלת. ותום לא נתן להם, הם לא הצליחו. ואמרו לו, פתח את הדלת, ואמרו, הוא מחזיק את הידית של הדלת, וניסו לפתוח את הידית. ואז אחרי שהוא אמר לי, אל תפתחי את החלון של הממד, ישר אחרי זה ירו, ירי שחדר את הדלת, והוא אמר, איי, ופשוט ממש מהר דאך לתוך עצמו ונפל. תום. זה היה כזה, היה מין כזה, איי, כאילו הרפול חושים ישר, מיידי, ונפל, כאילו גם מלמל איזה, מין כזה משהו לא ברור, נפל. על המיטה שהייתה שם הכי קרובה ככה, בין הרצפה למיטה. חצי גוף על הרצפה, חצי על המיטה. הילדות מסתכלות עליי. אני אומרת להן, אני פותחת את החלון של הממד. הלכתי לדחוף את החלון ברזל, לא הצלחתי. ישר, הלב שלי נפל, אמרתי, אוי, אולי הוא תקוע מהירי. ניסיתי שוב, הצלחתי. הוצאתי את סוף האמצעית, הורדתי אותה ככה מתחת לחלון. אמרתי לה, תקפצי, רוצי לשם. גפן, תקפצי, רוצי אחרי צוף, רומי, קחי את הטלפון שלך, תקפצי, קפצתי אחריהן, יחפות, אני בלי משקפיים, תפשתי להן את הידיים, התחלנו לרוץ. התחלנו לרוץ, המחשבה שלי הראשונה זה לא לרוץ במקום פתוח מדי, אלא להתקרב לשיחים, אבל לא להתקע בשיחים, כאילו להיות במקום שאפשר לנוע. אני לא כל כך מכירה את הקיבוץ, כן, בסך הכל 2.5 חודשים, אני לא בדיוק יודעת בתים של מי ואיך הם בנויים. אז אמרתי לו, ירו בבעלי, אני לא ידעתי אפילו אם הוא כבר מת או לא. ירו בבעלי, צריך ללכת לשם, לחלץ אותו, בואו אני אראה לכם איפה הבית. לא זוכרת מה החייל הראשון אמר לי, אני עברתי חייל ואמרתי את זה, ואחד אומר, המגד, היא רוצה לבוא איתנו, להראות לנו איפה הבית. המגד עשה מין תנועה כזאת של ביטול, לפחות זה מה שאני זוכרת. ואז הם אמרו לי, יש שם ירי, את לא יכולה לבוא. לא, כאילו, גם אמרתי להם, קחו, תפנו את הילדות, אני אבוא, אני אראה לכם איפה הבית. כאילו, הבנתי שהרבה דברים לא ידעתי, אבל הבנתי שיש בלגן, ושאני צריכה להראות להם איפה הבית, אחרת כאילו אין סיכוי בכלל שהם ימצאו. ואז עוד מישהו אמר לי שיכולים לראות בי, או לא זוכרת בדיוק מה, ואז הבנתי שאני חייבת ללכת עם הילדות, כי אני לא רוצה שהם יישארו בלי שני הורים. עלינו לאוטובוס, ארבעתנו היינו כזה בוכיות, התיישבנו, ביקשתי מרומי את הטלפון שלה, התקשרתי לאימא שלי, זה היה ב-7:59, בדקנו אחר כך, אמרתי לאימא שלי, אימא, בירו בתום, אני והילדות ברחנו מהממד, אנחנו עכשיו על אוטובוס
תתקשרי להורים של תום, תגידי להם שיעשו מה שאפשר כדי לחלץ אותו. כי הבנתי שעל הצבא אני לא יכולה לסמוך. למה המפקדים לא חידדו יותר את ההנחיות של להבין בכל בית שאתם נמצאים, תבינו אם יש או אין אזרחים. גם אם אתם לא יכולים עכשיו לחלץ, שהמסר הזה יועבר, יהדהד. האזרחים זה קודש הקודשים להציל אותם. אין מה לעשות. לא יכול להיות שילדות יחפות בפיג'מה יעמדו לפני חיילים. זה, מבחינתי זה האימג' שיש לי בראש. כל החיילים החמושים והכסדה ונעליים סגורות שהיו סביבנו לא הצילו אותנו. זה בלתי נתפס. זה לא הצילו את החיים של תום, אבל גם לא הצילו אותנו, גם לא הצילו את החיים שלנו. היינו עוד נשארות שם, אם לא הייתי מחליטה לצאת.